מה, אתה לא רוצה להשתמש בקטע שקראתי? נחזור אליו. נחזור אליו. אני חושבת שזה שמה זה הכי... בחרתי 6 שחקנים, הם לא שחקנים, 6 אנשים, בגילים שונים, רק גברים. 3 מהגרים רוסיים, שנמצאים זמנים שונים בארץ, ויש להם ידיעות שונות של העברית, יותר טובה, פחות טובה. 3 ישראלים שאחד מהם הוא מהגר ותיק, בן 80 מגרמניה, מברלין, אחד יליד הארץ, אבר, אחד גם יליד הארץ, אבל הוא ישראלי ערבי, שבשבילו השפה עכשיו במיוחד במידה רבה היא שפת הכיבוש. וזה סרט על 6, שם 6, 6 גברים, ופורטרטים של אנשים זה גם כן מקום. איך? משום שכל, משום שפנים ושפה ושפת גוף, וכל תנועה על הפנים, וכל אופן שבו פנים פוגשות שפה זרה, הם סוג של מקום, זה גיאוגרפיה, זה מקום שמשמר תרבות, שמדווח על התמודדות עם מקום. במובן הזה, הגוף הוא גיאוגרפיה, הגוף הוא מקום. מיומנה של נערה עיוורת, חנוך לוין. מיומנה של נערה עיוורת, חנוך לוין. יום רביעי. יום רביעי. יצא בבוקר לרחוב. חושך מו חלת. יצא בבוקר לרחוב, חושך מו חלת. נתקלה באבן, נפלה. נתקלה באבן ונפלה. נפצע בה מישהו צחק. גלחה לקופת חולים. נתקלה במדרגת, במדרגת הכניסה. נתקלה במדרגות הכניסה. נפלה וקיבלה פצע נוסף באב. שני אנשים צחקו. שני אנשים צחקו. נתבשה באף. יצאה מקופת חולים, נפלה ממדרגת הכניסה ונפצעה שוב באף. שני אנשים שצחקו קודם, צחקו שוב. חזרה פנימה כדי לגבוש את האף. נתקלה במדרגות הכניסה ונפלה. קבלה פצע במרפק? מרפק. קיבלה פצע במרפק. שני האנשים צחקו פעמיים, צחקו פעם שלישית. נכבשה פעם השנייה באף ופעם הראשונה במרפק. יצא מקופת חלים ונזהרה לא ליפול ממדרגות הכניסה. הגיעה הביתה והלכה למטה לנוח. בדרך למטה, למיטה, נתקלה בכיסא ונפלה. בדרך למטה נתקלה בכיסא ונפלה. בדרך למיטה נתקלה בכיסא ונפלה. בדרך למיטה נתקלה בכיסא ונפלה. נפצעה בכף ידה. הלכה לקופת החולים לחבוש את כף ידה. נתקלה במדרגת הכניסה לקופת החולים ונפלה. נפצע שוב באף ובמרפק. שני אנשים שצחקו 3 פעמים, צחקו פעם רביעית, נחבשה פעם שלישית באף, פעם שנייה במרפק. ופעם ראשונה בכף ידה. יצא מקופת חולים, נזהרה לא ליפול במדרגת הכניסה. חזרה הביתה. הלכה למטה לנוח ונזהרה לא להתקל בכיסא. קמה מהמיטה לשים מים
לקפה ונתקלה בכיסא. נפלה ונפצעה בברך, בירך. בכף יד, היד, במרפק ובאף. צלעה לקופת החולים. נזהרה שלא ליפול ממדרגות הכניסה. לא נתקלה. לא נתקלה. לא נתקלה. שמחה מאוד ונתקלה בקיר. שני האנשים שצחקו ארבע פעמים צחקו פעם חמישית. שני האנשים שצחקו ארבע פעמים צחקו פעם חמישית. נכבשה פעם רביעית באף, פעם שלישית במרפק, פעם שנייה בכף יד, פעם ראשונה בירח. יצא מקופת חולים. יצא מקופת חולים. נזהרה לא ליפול במדרגת הכניסה. חזרה הביתה. הלכה למיטה לנוח. נזהרה לא להתקד בכיסא. קמה לפתוח את דלת המקרר והתכופפה. אך פתחה בטעות את החלון. נפלה למטה על ארגז. מסעית נוסעת. המסעית נסעה חמישה ימים ללא הפסקה בחושך מוחלט. ביום השישי נעצרה המסעית. כמה כדי לרדת? נתקלה נתקלה במעקה המסעית ונפלה למטה. שני אנשים צחקו. אחד מלמל משהו בצרפתית. הבינה שהגיע לפריס. הבינה שהגיע לפריס. הידעת פריס היא פותחת דף חדש. הידעת פריס היא פותחת דף חדש. הידעת פריס היא פותחת דף חדש. דף חדש. מה אתה רוצה, קרואסון או דניש או נחתוכנו? או משניהם? קרואסון. בסדר, אז קח את הקרואסון, אני אקח קצת דניש. מה אתה רוצה את הקרואסון? לא, אני רציתי דניש, ואם היית אומר דניש, אז היינו חולקים. הנה הקרואסון. הסיבה דיברנו על מקום, המקום הזה קפץ, זה בגלל הבטונדות האלה. בתוך היער הזה, פתאום הבטונדות שהן כל כך זרות ליער הזה מצד אחד, והפעם הראשונה שנתקלתי בזה, כשהלכתי לבקר במעברה, וזה דווקא לא מזמן, לפני איזה שנה, שנתיים, המון שנים לא ביקרתי שם, למרות שזה זמין כל כך, הדבר שממש תפס אותי והדהים אותי זה קיומן של הבטונדות האלה, זאת אומרת הרצפות שעליהן חיינו. הצריפים נעלמו, ממש כמו בארכיאולוגיה. העץ נעלם, הבד נעלם ונשארות האבנים, מין ארכיאולוגיה. לפני 50 שנה סך הכל, אבל זה ממש... כאילו עבר מאוד רחוק. ¶¶
אז עוד לא היו כאן כל העצים האלה. הגבעה הייתה לגמרי חשופה לשמש ולגשם, עד שיום אחד, בתחילת שנות ה-50, מעברת שפרעם. לכאן הגעתי עם משפחתי מאלכסנדריה, בגיל 10. היום הצריפים נעלמו, נשארו רק בטונדות. היה לנו מין מרפסת כזאת שאחי משה בנה לנו, ומטבחון, ומשכנו מים מהצינור המרכזי. פה זה דומה קצת למגרש שהיינו משחקים בו. זה הבית של מורדכי, חבר שלי. ואני זוכר שכל פעם הייתי יוצא מהצריף, בא לפה ומדלג על הדבר הזה. וכשהייתי חוזר, וופ, חצי זעזוע המוח. תראה פה מה יש. אולי זה זה. זה יכול להיות המרפסת הזאת. יש לנו תמונה מהמרפסת, תמונה משפחתית כזאת. ואני כמו מלך יושב באמצע על הברכיים של אבא שלי, נסיך המעברה. אחותי ארלט, סבתא שלי סרינה ואימא שלי. החברה הייתה מאוד טובה במעברה. כולם ממצרים היינו. אז בלילה היינו שרים, יושבים, מדברים ושרים. היה נחמד. הייתי בן זקונים מפונק. אולי הילד היחיד במעברה שקיבל כסף מהוריו לנסוע פעם בשבוע לחיפה, לקולנוע או לבריכה בבת גלים. החיים לא היו קלים אז, בייחוד להורים. אבל ילד רואה בכל דבר הרפתקה. ההורים שלי והחברים שלהם התעקשו לשמר כאן במעברה את צורת החיים שלהם במצרים. אז היה הפרטידו קארט, זה הקלפים, והיה הפרטי. של ריקודים סלוניים, כל יום שישי. התאורה פנס לוקס, שיא החידוש בימים ההם. אבל מניין המוזיקה לפרטיז של המצרים במעברה ביום שישי בערב? חשמל לא היה לרדיו או לפטפון. אז סבתא שלי, סרינה... בנשה, אסיבי וסטו, שככה יהיו לך חיים. קנטמה לקקרולה, תשאיר לנו לקקרולה. שחר החורד, כך קראו לה בפלוגה. דלת עולה לכולן החמודה. שחר חורד, הכוכב שבמרומים. ילד עולה, לך נכתב שיר השירים. אל תוך חדרי תציצות שמש, אותך עדיין אחבה. אביט בך ואזכור ליל אמש, ואת עינייך אנשה. וזרועותייך מתפתלות כלהבה, באש שפתייך טעמתי סם האהבה. שחר חורד, כך קראו לה בפלוגה. אך ילד עולה, מכולן החמודה. שחר חורד, הכוכב שבמרומים. עכשיו אני ממש יוצאת הבמאית הפלצונית התל אביבית בבית קפה. זה נכון שזה סיפור מקום של חזי. אני חושבת שהבחירה של דווקא בלומפילד זה באמת חזי, אבל מבחינתי בלומפילד זה המקום להביא את המקום הזה של מה מעניין אותי מתוך העבודה שלי.
יש המון סיפורים מעניינים בשולי האירועים הגדולים כביכול. ופה הייתה לי הזדמנות, כי באמת מצאתי בן אדם שיש לו קשר מאוד מיוחד עם המקום, והקשר שלו עם המקום הוא גם מאוד קשור עם העבודה שלי. לי קוראים חזי, תמיד אני אשאר חזי. זה הבית שלי. חוץ מכיפור אני כל יום פה. אין לי בית. היה לי משפחה, היה לי הכל. היה לי אישה, גם האישה הלכה. יש לי ילד אחד שיהיה בריא בן 12, שהוא שחקן כדורגל במכבי פתח תקווה. אני רואה אותו פעם בשבועיים. זה קשה לא לחיות עם ילד. כשאני רואה אותו, אני הכי מאושר בעולם. לא היה לי מזל. היה חייב לבוא הפיצוץ. בן אדם אחד הביא אותי לפה. נתן לי צ'אנס לקחת אותו ולקחתי אותו בשתי ידיים. זה יחזיר לי את השמחת חיים. העבודה זה הכי חשוב. אם את הולכת ישר, אף אחד לא יכול להזיז אותך ימינה ושמאלה. אני אוהב את זה, אני אוהב כדורגל. אני... זה בדם שלי. אז כאילו אני משחק, כשאני מכין את המגרש, כאילו שאני יודע, עכשיו אני עולה לדשא. זה הכיף. כולם באים אצלי לבית, נהנים. אני הכנתי, אני שמתי את השערים, אני סימנתי, אני עשיתי זה. יש לי סיפוק מזה. אם זורקים דברים למגרש, אף אחד לא יכול להיכנס למגרש, זה רק אני. פשוט שיש שידור בטלוויזיה, בשידור חי, לא יפה שזורקים גלילים למגרש, ישר אני קולט את הגליל, ישר הולך מרים אותו. אם הטלוויזיה קולטת אותי, קולטת אותי, אני לא רודף אחרי הטלוויזיה. עשו לך בעיות, בוא תעלה. את הכוס אחרי זה לפה תשים. היה קטע שאני, התגרשנו אני ואשתי. אז הבאתי להם מתנה לבית, אז היא לא הסכימה שאני אעלה לבית. אף פעם לא עליתי אליהם הביתה. אז הבן שלי אמר לי, אבא, אם אתה לא נכנסת לבית ברגל ועלית והיא לא הסכימה, כשיש טלוויזיה ואתה נמצא בבלומפילד, יש שידור ישיר, אתה תתכנס דרך הטלוויזיה. וזה מה שקרה. כשצילמו אותי לטלוויזיה, היה בשידור חי, ויצאתי, הוא אמר לה, הנה אבא שלי, את רואה שהוא נכנס לבית? כשהוא סיפר לי, הייתי שמח.
אני מצדי שיהיה כל יום כדורגל פה. הוא מאושר. מה, אני רוצה, אני אגיד עוד משהו, אני לא יודע אם זה יהיה לך שימוש בזה או לא, אבל אני אגיד עוד משהו על העניין הזה בכלל של לעשות. אני מרגיש שהדבר הזה הוא מאוד מאוד אישי. כי מה זה אישי? אישי זה בעצם באמת איך אנחנו כל בוקר כשאנחנו קמים במראה ואנחנו מתגלחים או מצחצחים שיניים, אנחנו רואים את הפנים של עצמנו ואנחנו שואלים את עצמנו באיזה עולם אנחנו חיים. אני שואל את עצמי, באיזה עולם אני חי ומה אני עושה? והדבר הכי אישי, למשל, זה הילדים שלי, אולי. וכשאני אני מגדל ילדים, בתוך איזה חברה אני מגדל ילדים? האם אני מגדל ילדים בתוך חברה שהיא מנוכרת, שאתה באמת, כל מה שמעניין אותך זה ארבע קירות שלך, או אתה מגדל ילדים בתוך חברה שאכפת לך מה קורה בה? אני קולנוען, הרי מה זה עושה? מה זה קולנוען? קולנוען זה אדם שמסתכל על הסביבה שלו. אני יוצא, הולך ללמד בהדסה, ואני צריך לעשות ככה, שמאלה ולא לראות את התור הזה של הפלסטינאים הצובים. ואם אני רואה את התור הזה ואני לא עושה ככה, אז אני, האם אני לא מסתכל על העיניים שלהם? אני לא מסתכל מי הם כבני אדם? I thought about dying, and I told myself dying is better than this life. It's better several times than this life. In the middle of this democracy, in the holy city, in the city of prophets and in the city of civilization, there is a church called Maskubiya. This is a church of the Russian, and in this quarter. In the beautiful buildings, it's surrounded from cafes, restaurants, from civilization, from the municipality, Yaffa Street, and the old city with the history. Nobody in the world know what's happening inside the facades, the beautiful facades. But behind these facades, it's unbelievable. It's more worse than South Africa. It's something unbelievable. It was the hell, but it was maybe for any human more than the hell. In the hell, maybe you start to pray for God to bring you from out of the hell. In this building there, the person called Maskubiya, you pray that you die. And they took me with them and they told my wife, maybe you don't see him again. At the same time, you have these chains on your back. You have
this sack on the head, and you have it day and night. You don't see what's inside the corridor at all. Never, never. I do not know what is in the corridor. يعني بينزل عرق يعني بدك تحكوا يعني. You can't do anything because you are in such like this situation and nothing. You can't do anything with your face. They don't believe that such like things happened in democratic state, in the only democratic state in the Middle East. Believe me, I called them several times to kill me. Please, if you find anything that I have done in my life, please kill me or let me go out from here or bring me in the prison for the whole life. One of them gave me advice. You are an idiot. Why are you killing yourself? Just work with us. Just tell us some things, small things. What we need from you, just to work together for the peace. I told them I am working for the peace my whole life. I wrote my PhD about peace before peace came. It was before Oslo. And it is a document. You can check it. It was about the rehabilitation of the old city of Jerusalem for the three religions, Christian, Jews, Muslims, and how to live together. Several times I thought about dying. And I told myself, dying is better than this life, and I told them.